עשיתם כאן עבודה ממש ממש יפה, אז כל הכבוד, ותרמתם ליער קקל, לחזות של מדינת ישראל שהיא מספיק יפה, ועכשיו היא יפה יותר ונקייה יותר. אז כל הכבוד, אני מקווה שמפה תמשיכו לשמור על הסביבה ועל ההערות שלנו. תודה רבה, אילה. היום הייתי שם, וגזמתי עצים, אבל רק מהשליש כלפי מטה. והיה כיף. מתן, אנשים רוצים שאתה... האמת, זו הרגשה מספקת, במיוחד אחרי שאתה תורם, במזמנך הפנוי. כיף לראות סביבה נקייה, מחודשת, וכיף לחזור. אני כבר קבעתי עם חברים ככה לבוא לאיזה פיקניק, אחרי שאתה מנקה ודואג והכל. הרגשה מעולה. באמת?